אני ישבתי על החוף, ראיתי את הנוף, שמעתי רחש הגלים זורמים ואת כל הציפורים, רק כמה אנשים את השכל מבאסים. שם ישבתי והרגשתי את הרוח של הים מלטפת ומספרת על סופו של לוויתן. אני נכנסתי לתוך הנוף, ראיתי את עצמי יושב מתנפצים בלי רחש אנשים, והרוח של הים מלטפת את הזמן, מלטפת מספרת שיר סיפור, היא מספרת על מלך ומלכה.